Thank you for watching The Ask Project. The only way I'm able to do this is by viewers like you who help contribute, allow me to travel to Israeli and Palestinian towns, villages, and cities. Please consider contributing on Patreon or a single contribution. See in the description below. האם אתן רוצות שלום? ברור, איזה שאלה. כן? ברור, איזה שאלה. איך נגיע? זהו, זאת השאלה. איך נגיע אליו, ויש כל מיני דרכים. כמו? משא ומתן. קודם כל בין העמים, כאילו עם ה... כן, מה זה שלום? בין מי ולמי? קודם כל זה בין, אם אנחנו נשאל את האזרח המאוד ברחוב, כמוני וכולם, אני מניחה שגם בצד השני, אז כולם כן רוצים שלום, כי אתה בסך הכל קם בבוקר... צד השני זה הפלסטינים פה? הפלסטינים, ערביי ישראל, כל מה שאתה... תראה, שלום עם ערביי ישראל כבר יש, הם חלק מאיתנו. עם הפלסטינים, ברור, כשאתה מדבר על שלום, אז אתה מדבר על פלסטינים. וכן, אני מניחה שגם העם שם, בניגוד להנהגה, כן רוצה שלום, כן רוצה לחיות בטוב, כן רוצה לעבוד, כן רוצה לחוות את החיים, ולא כמו שכאן, כולנו. האם אתה רוצה שלום? כן. למה? למה? כי יפסיקו עם כל המלחמות. האם את רוצה שלום? כן. עם הערבים, כמובן, כאילו אין שלום אחר. גיא, בוא. אוקיי, מה את מוכנה לעשות לשלום? לא, אני לא חזקה בשאלות כאלה. לא? אבל את רוצה. אני רוצה לשלום. אוקיי, בסדר. האם אתה רוצה שלום? כן. אוקיי. באיזה מחיר? תלוי. מה זה ארוחה? שיהיה פה ביטחון, קודם כל בשבילנו. ביטחון כאילו מהפלסטינים, כאילו שהפיגועים... ביטחון מלא, אני מוכן שלום. Do you want peace? בדיוק הסלאם? Of course I want peace. What is peace for you? شو معناه بالنسبة لك السلام؟ السلام إنه كل الناس تأخذ حقوقها وتعيش بأمان وما يحسوش بخطر ولا بتفرقة. كل الناس تكون متساوي. האם את רוצה שלום? שלום, מי לא רוצה שלום? מה? מי לא רוצה שלום? שלום זה שקט נפשי. אוקיי. בכל המדינה. אוקיי. באיזה מחיר את מוכנה? לא בכל מחיר. לא בכל מחיר? אוקיי, אז מה המחיר שלך? אין מחיר, אני אימא לחיילת ועוד אותו חייל, אז אני יודעת שאני גם מסכנת אותם, אבל עדיין לא בכל מחיר שמישהו יהרג בשבילי. אוקיי. זה משהו שאומרים, אני לא מסכימה איתו בכל מצב. האם את רוצה שלום? לא. מה זאת אומרת לא? כאילו, למה לא? לא צריך שלום. טוב לנו ככה. אוקיי. אז הכל בסדר עכשיו, לא צריך הסכמי שלום עם פלסטינים? לא. לא? אין צורך? אוקיי. יש לך מה להגיד? בצד? אני רוצה שלום. אני בטח שהייתי רוצה שלום. אני לא שומע כלום. מה? בטח שהייתי רוצה שלום. בטח שאת רוצה שלום. אוקיי, למה את רוצה? חבל שאנשים מתים ככה סתם. עדיף שלום. האם אתה רוצה שלום עם פלסטינאים? כן. אוקיי, כל מחיר? או מה המחיר שלך? רק שלום שיהיה. הכי חשוב שיהיה שלום, וכמובן לחיות ביחד, לטוב. יש דברים רעים גם כן, כמובן, יש דברים קשים. אבל בעיקר צריכים להסתדר, וככה למנוע כמה שפחות פיגועים, סבל, וכל מיני תועבה. אוקיי, זה אומר שני מדינות, מדינה אחת, מה אתה אומר ביחד? מה זה אומר ביחד הזה? אני לא צריך לחבק אתכם, אבל זאת אומרת, זה כמו, בוא נגיד, כמו בין ישראל לירדן, למצרים, כמובן שיהיה הדדי, ולא יהיה כאילו, לשמור אחד על השני ביחסים טובים, שאפשר לבוא לבקר אחד את השני, בכיף. זה לא צריך שאני אחבק אתכם ואתם תחבקו אותי, אין צורך, אבל לשמור על, כמובן, על... שלא יהיה אלימות. נאמנות, בלי אלימות. נאמנות. נאמנות, כן. נאמנות גם חשוב לך. בטח. אוקיי. האם אתם רוצים... שלום. כן? לא בכל מחיר, אבל כן. אוקיי, מה המחיר הזה? כאילו, מה הגבול שלך? מה הגבול? שלשתי הצדדים יהיה טוב, אבל יש כל מיני גבולות, כמו שטחים, כמו הסמל לאומי. מה לאומי? סמל לאומי ומי ששולט, כאילו, בסופו של דבר, בשלטון. אוקיי, אתה מוכן לתת השטחים תמורת שלום? לתת לפלסטינאים? כן, תלוי איזה שטחים. והכי חשוב. רמאללה. קחו, כאילו. מזרח ירושלים. אין בעיה, אבל הבעיה היא שברגע שאתה נותן את השטחים, זה אף פעם לא מספיק ותמיד הם רוצים עוד. וההיסטוריה מראה שהם קיבלו הצעות מאוד מאוד שמנות ולא רוצו לקבל אותם, ומעבר לזה, מי שיהיה בשלטון, זה מאוד חשוב. אני לא מסתכלת על זה בתור לתת שטחים, אני יותר חושבת שאנחנו צריכים לחיות ביחד. כמו שיש פה כפרים ערבים, וזה לא שטחים שלהם, זה שטחים של כולם ביחד וכולם חיים פה. אתה יכול להסתובב פה במרכז הזה, ויש פה גם ערבים, גם יהודים. ולגמרי אני חושבת שככה אנחנו צריכים לחיות במדינה שהיא תכלס של כולנו. אבל מי, נגיד שזה ככה, ונגיד רמאללה זה מתחת ישראל, נגיד, אז מי יהיה בשלטון? הפלסטינאים, היהודים, שניהם ביחד? ביחד לדעתי, כאילו הרוב כנראה יקבע. כמו שעכשיו יש רוב יהודי, אז יש יהודים בשלטון. אני לא מתמצאת בנושא הזה יותר מדי, אבל אני חושבת שהיה הכי טוב אם היינו לגמרי הכל ביחד.